שלום לכולם, אנחנו שוב בהרצאה נוספת. הפעם נרצה לדבר על אמנם על הסכסוך הערבי-ישראלי, אבל לפני שניכנס לנושא של הסכסוך הערבי-ישראלי וניכנס לעומקו וננסה להבין מול מה אנחנו עומדים, כשאנחנו עומדים מול הצרות בעזה, מול החמאס, מול אויבים מסביב, מה הבעיה שלהם, עד לאן זה מגיע, עד כמה הסכסוך הוא עמוק וכמה הסכסוך הוא דתי ולא קשור לאדמות, כפי שאנשים נוטים לחשוב או כפי שפוליטיקאים נוטים לחשוב או לפחות מציגים את זה כך. אנחנו קודם כל רציתי לסיים את מה שהתחלתי בשיעור הקודם כשדיברנו על הוכחות לחוכמת הקבלה ועל קעקוע שיטתם של הדרדאים. ראיתי ש בנושא הכפירה בחוכמת הקבלה, ראיתי שלמעשה חן שאולוב הציג את הביא גם את המאירי, כאילו שהמאירי הוא גם כן אחד מהמקורות שלו, ולמעשה רציתי מה הסיבה? הסיבה שהמאירי מונה את סדר הדורות ואת התמסורת ממשה רבנו, והוא לא מונה את ספר הבהיר, הוא לא מונה את ספר ההיכלות, הוא לא מונה את ספר היצירה, ולכאורה כאילו במהלך הדורות יש רק את תורת הנגלה ואת המשנה ואת הגמרא וכו', ואת חכמי הגמרא והתלמוד, ולכן באים הדרדאים ומשתמשים במאירי, או חן שאולוב בא ומשתמש במאירי כאילו שבעצם זה חזות הכל, אבל למעשה המאירי דיבר על השתלשלות הדורות ועל ולא דיבר על חוכמת הקבלה. למעשה אנחנו רואים את ההערכה הרבה של המאירי לרבי גאון, שהוא היה גאון הגאונים, הוא היה מיוחס לבית דוד, והוא כותב עליו שראוי לסמוך עליו, ורבי גאון אנחנו כבר ראינו בשיעור הקודם שלמעשה הגיעו אליו רב חימאי גאון ורב נטרונאי גאון, ולשאול אותו שאלות בנושא ספר היצירה, בנושא עשר הספירות, ולכן אי אפשר לומר שהשושלת הדורות או התמסורת שמביא המאירי היא באמת לא הייתה חוכמת הקבלה. הייתה חוכמת הקבלה, הוא ידע ממנה כפי שעוד נראה, והוא פשוט סיפר את השושלת של תורת הנגלה ולא של תורת הנסתר. אבל הוא העריך את רבי גאון שדיברנו עליו, שהוא בעצם נותן את התשובות. שאלו אותו, משה רבנו נתן את 13 מידות הרחמים ואברהם אבינו נתן את 10 הספירות, אז ילמדנו רבנו האם זה אותם הדברים, ואז הוא עונה להם ש10 הספירות הם האבות ואילו ה13 מידות הם הענפים, וזה רבי גאון כפי שמעריץ אותו המאירי וכותב עליו שכל דבריו ראויים לסמוך עליהם. ועוד ראינו שחן שאולוב הזכיר שאפילו אריזל כתב חידושי תורה ולמעשה כתב את סודות שאפילו משה רבנו לא ידע מהם, וכן, והרחיב את פיו ככה על כל גדולי המקובלים של ספר הזוהר, כתב כל מיני חידושים שמשה רבנו לא ידע מהם כלל. ובכן, משה רבנו לא ידע מסודות התורה, אבל למעשה המאירי בעצמו כותב, והיה הוא עליו השלום, משה רבנו, מוסר התורה ופיקודיה וסודותיה וגנזיה לאהרון ולאלעזר ולפנחס ויהושע ולזקנים. הנאמר עליהם, אספה לי 70 איש. כאשר אנחנו יודעים שמשה רבנו מתלונן, אנוכי הריתי את העם הזה, כן, ארגני נהרוג, מה, אתה דורש ממני לשאת את העם הזה כאשר עיסה האומן את היונק, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, והוא מביא 70 איש לאוהל מועד, והקדוש ברוך הוא, רוח הקודש יורדת, הקדוש ברוך הוא יורד בקדושה, השכינה יורדת, ומאצילה מנבואתו של משה רבנו 70 איש, ושם הוא מוסר, כך אומר, אומר המאירי, שעליו מסתמך חן שאולוב בטעות, כן? מוסר את התורה ופיקודיה וסודותיה וגנזיה לאהרון ולאלעזר ולפנחס וליהושע ולזקנים.
אם כן, משה רבנו כן ידע סודות, פשוט מאוד, היו סודות, אי אפשר לבוא ולומר, ויותר מזה, חז"ל כבר אמרו ש... שהאדם הראשון ידע את כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש מתחילת ההיסטוריה ועד סוף ההיסטוריה וכולי. אז אם כן, לא שייך אפילו לומר את מה שהוא אומר. יותר מזה, יש ראיה מהמאירי שהמאירי סובר שאברהם אבינו כתב ספרים, והוא כותב כך: ונשוב לענייננו, והוא שעם כל זה לא היה עניינו של אברהם אבינו עליו שלום בדרך ציווי נבואי שיהיה שלוח מאת השם יתברך עד שיאמר להם כה אמר השם, או כה מצווה השם לכם. אבל היה דרך לימוד והודעת אמיתות ברוח הקודש, ולכתו הנה והנה בארצות לדרוש להם תורת השם ולהביא אותם במסורת הברית, בגודל העיון והשפעתו להם, וחיבור ספרים בביטול אמונותיהם הרעות, ובקיום עבודת האל יתברך. זאת אומרת, כאן הוא כותב מפורש שבאברהם אבינו כתב ספרים. אני אומר את זה, מאירי, אנחנו, יש לנו את ספר היצירה שמיוחס לאברהם אבינו, נכון. זה עוד מקור אחד נוסף, והמאירי כותב, עוד הוא כותב על, בפרק חמישי על מסכת אבות, שם הוא כותב, בעשרה מאמרות נברא העולם, סופר בתורה עניין בריאת העולם, שהוא 9 פעמים נאמר שם, ויומר, ויומר השם, כן? ויומר אלוקים. פירוש פירשה הגמרא במסכת מגילה, דף כף א' עמוד ב', בראשית, נמי מאמר הוא. 9 פעמים נאמר ויומר אלוקים, אבל הגמרא אומרת שבראשית זה גם כן מאמר, ולכן יש 10 מאמרות, שנאמר בדבר השם שמיים נעשו. תלמוד לומר, כן? ומה תלמוד לומר? בדבר השם שמיים נעשו. הלא במאמר אחד יכול להיברות. בורא עולם יכול לברוא את העולם במאמר אחד, כלומר שהיה אפשר לספרו במאמר אחד. רוצה לומר שיכלול כל מעשה בראשית במאמר אחד. והוא יהיו שמיים וארץ ויקבו המים ותדשה הארץ, וכך הוא יכול לומר את הכל במאמר אחד. כן, אלא דיבר כאן על הבריאה בעצמה, ולא דיבר כאן על הבריאה בעצמה, שהרי הבריאה כולה הייתה ברגע אחד. זאת אומרת, באמת, הבריאה הייתה ברגע, אומר המאירי, רק מה? במהלך הימים, ששת הימים, ימי הבריאה, אז הקדוש ברוך הוא הוציא את זה מהכוח אל הפועל. אלא שנגלו הדברים, קצתם ביום הראשון, קצתם ביום ב', וכן יום אחר יום, כמו שנתבאר לחכמים, עד שהמשילו העניין הזה לזורע זרעים חלוקים בבת אחת, אדם שזרע כמה זרעים באדמה, בצורה מחולקת, ויצא קצתם ביום א', וקצתם ביום אחר, כלומר, יצא מהכוח אל הפועל. וכן כולם, ואף גילוי הבריאה יום אחר יום היה בשישה ימים. אבל לא דיבר כאן על עצם הבריאה, אלא על הספירה. הספירה, כן, והוא שהודיע, שרמז במה שאמרו בה 10 מאמרות, להודיע כמה הוא גדול. זאת אומרת, כאן הוא מדבר על על הספירה של הימים, כן, אבל הוא מתייחס לזה, ל10 מאמרות, להודיע כמה גדול הוא, גדול זה המציאות, וכמה ראוי להיפרע מן הרשעים שמאבדים אותו, את העולם. כלומר, שמשחיתים ההוויות ומפסידים סדרו, ולכן ליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם. כלומר, שכמו שהפסידו מפסיד דבר גדול, נכון? מי שמפסיד את העולם, הרשעים, מפסידים את העולם, מפסידים דבר גדול, כן? כמו שהוא נברא ב10 מאמרות, כן, המתקנו והמסדרו, את העולם שנברא ב10 מאמרות, מתקן ומסדר דבר גדול. וראוי הכל לגמול. וכל זה הפליגה התורה לסדר בני האדם, לקיים הנהגת המציאות איש כפי הנהגתו ומעלתו. כן, אבל, ויש לפרש, המשנה גם כן בעצם הבריאה, רצה לומר, על הגלות הדברים אחד-אחד, כן, התורה מספרת איך הדברים נגלים ויוצאים מהכוח אל הפועל, איך כל זרע ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי, כן, והיה הכל באפשר להיגלות ביום אחד, אילו היה רצון השם כך, אם היה הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יגלה בבת אחת ביום הראשון, אז הכל היה מתגלה ביום הראשון, אבל לא כך רצה הקדוש ברוך הוא, אלא באמת ברא את הכל ביום הראשון, ולמעשה
למעשה לא מדובר בתורה על עצם הבריאה, אלא על ההוצאה מהכוח אל הפועל. זאת אומרת, הבריאה הייתה ביום הראשון, אבל בריאה זה עדיין בפוטנציאל, וההוצאה מהכוח אל הפועל היו בה במשך הימים, שישה ימים. אף על פי שהיה בששת ימים, היה שם דברים נגלו זה אחר זה ביום אחד בסיפור המאמרות. וכך הוא מספר. ואז הוא ממשיך ואומר, בעשרה ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, ועמד בכולם. למה? למה עשרה? כן? אמר שעשרה פעמים נתנשא אברהם אבינו, כלומר שלא הרער אחר מידותיו, התברך באחד מהם. כמה מידותיו יש לו? עשרה. כנגד כל מידה שיש לקדוש ברוך הוא, נתנשא אברהם אבינו. ובכולם הוזכרו בכתוב להודיע כמה חיבתו לפני המקום, עד ש... ילמדו ממנו הדורות כמה ראוי האדם וכמה הוא מחויב לעשות או לסבול או לתרוח לכבוד יוצרו. ומספר הניסיונות, 10. למה? מסיבה אחת, כיוון שמידותיו של הקדוש ברוך הוא הם 10, כך הוא אומר, אז כנגד כל מידה ומידה מתנשא אברהם אבינו. אז המאירי מדבר על מידותיו של הקדוש ברוך הוא שהם 10. הוא בעצמו לא סותר את 10 המידות, אבל הוא גם לא יכול לסתור את 10 המידות. לא כמו שכן שאולו ויכול לסתור. מסיבה אחת, כי המאירי היה תלמיד חכם עצום, ובאמת היה גדול עולם. ולכן הוא לא יכול לסתור דברי גמרא מפורשים. הוא נקרא דברי גמרא מפורשים. הגמרא בעצמה מדברת על ספר היצירה. הגמרא בעצמה אומרת כך, בסנהדרין, מסכת סנהדרין, דף ס"ה עמוד ב', אמר רבה, כן? אומר רבה, אי באו צדיקי, ברו אלמה, אם היו רוצים, הצדיקים היו בורים עולם, שנאמר כי אבונותיכם היו מבדילים. רבה ברא גברה, רבה ברא איש, כן? שדרה לקמה, הוא שלח את זה, לפני דרב זרה. הבק המשתאה בהדה, רב זרה תהה בעניינו של אותו גברה שברא רבה, ולא אבקה מהדרלה, הוא לא החזיר אותו אליו. אמר לה, מן חבריה, את הדר לאפרך. הוא אומר לו, תחזור לאפרך, כן? רב זר אומר לו, תחזור לאפרך. רב חנינה ורב הושעיה, אבו יתווה, כל מעלי שבתה. רב חנינה ורב הושעיה שבו כל יום שישי לפני כניסת שבת, ואז כבספר היצירה, והם עברו להו עגלה טילטה ואכללה, והם ברו עגלה משולשת והם אכלו אותה. זאת אומרת, הגמרא במסכת סנהדרין, דף ס"ח עמוד ב', מדברת על ספר היצירה. עכשיו, אם עד עכשיו דיברנו על זה שמי שכופר בעשר הספירות, הוא כופר בספר היצירה ולמעשה כופר בחמת הקבלה, נמצא עכשיו שמי שכופר בעשר הספירות, כופר בספר היצירה וכופר בדברי גמרא מפורשים ולמעשה בתורה שבעל פה. כי הרי בסופו של דבר, גם חן שאולוב מודיע בהרצאות שלו, שכל מה שנאמר מאז משה רבנו עד חתימת התלמוד, רבינה ורבשי, כן, הכל זה קבלה למשה מסיני. רק זה קבלה למשה מסיני. ובכן, הנה זה מופיע בתוך, ספר היצירה מופיע בתוך הגמרא, בתוך התלמוד הבבלי, בפרק 11, במסכת סנהדרין, סליחה, במסכת סנהדרין, דף סמך ה' עמוד ב', והנה אנחנו מוצאים שכרגע דרדאים שכופרים בספר היצירה, כופרים בתלמוד. זה מקרה אחד, אבל אנחנו רואים שהדרדאים פתאום כופרים בנושא של שדים ורוחין ולילין. אז בוא נקרא, אם כבר נמצאים כבר במסכת סנהדרין, אז אנחנו בפרק חלק, פרק 11, אז מופיע שם בגמרא בדף קופטט עמוד א', וזה מה שכתוב, מדובר על דור הפלגה. דור הפלגה, אומרת הגמרא, אין להם חלק לעולם הבא. זה מופיע במשנה, דור הפלגה אין להם חלק לעולם הבא. מה יעבוד, מה הם עשו? אמרי דברבי, רבי שילה, הם אמרו, נבנה מגדל, נעלה לרקיע ונקה אותו בקרדומות. וכדי שיעזובו מימיו, אנחנו נעלה לרקיע, נקה את הרקיע בקרדומות, כדי שיעזובו מימיו, כי הרי יש מים מעל הרקיע. מחקו עלה במערבה, צחקו עליהם במערבה, אם כן,
כן, לבנו אחד בתורה. למה הם בנו את המגדל שלהם בבקעה? שיבנו את זה על ההר, כדי שבאמת הם רוצים להגיע למעלה, ורוצים להגיע לרקיע, ולהקות אותו בקרדומות, כדי שיעזובו מימיו, אז בסדר, אז אוקיי, אז שיבנו את זה במקום גבוה, למה בבקעה? אמר רבי ירמיה בר אלעזר, נחלקו לג' כיתות. אותם אנשי דור הפלגה מחולקים לשלושה סוגים של אנשים, שלוש כיתות. אחת אומרת נעלה ונשב שם, נעלה לרקיע, נשב שם. ואחת אומרת נעלה ונעבוד עבודת כוכבים. איך נעבוד עבודה זרה? למעלה. ואחת אומרת נעלה ונעשה מלחמה. זו שאומרת נעלה ונשב שם, הפיץ אותם הקדוש ברוך הוא. זו שאומרת נעלה ונעשה מלחמה, נעשו קופים ורוחות ושדים ולילין. וזו שאומרת נעלה ונעבוד עבודת כוכבים, כי שם בלל השם שפת כל הארץ. אז אנחנו רואים שהגמרא בעצמה אומרת שאותם שרצו לעשות מלחמה, הם נעשו קופים ורוחות ושדים ולילין. ואומר רש"י, שדים יש להם צורת אדם ואוכלים ושותים כבני אדם. רוחין, מה זה רוחין? זה בלי גוף וצורה. לילין, צורת אדם, אלא שיש להם כנפיים. למעשה, כשבאים צוחקים על לילין, אז למעשה כופרים במה? בתלמוד. אבל רגע, לא הבנתי, אבל אי אפשר לכפור בתלמוד. הרי תלמוד זה תורה שבעל פה, ואנחנו דיברנו על זה שכולנו מסכימים, וגם חן שאולוב טען שהוא מסכים, שממשה רבנו עד רבינה ורבשי, עד חתימת התלמוד, הכל קודש קודשים, זה תורה שבעל פה. אז האם אתה כופר בתורה שבעל פה? ובכן, אתה כופר לא רק בתורת הקבלה, יוצא מתוך הדברים שאתה אומר בשידורים שלך, שאתה כופר בתורה שבעל פה. ולכן אני מדגיש כאן, מעבר לשיעור הקודם שדיברנו על הכפירה בחוכמת הקבלה, והצגת את הרס"ג, וטעית בזה, וכשהרי מפרש על ספר היצירה, ורבנו בחיי אבן פקודה שמפנה אליו, ומסכים איתו, ומזכיר את ספר היצירה, ולא יכול לחלוק על דברי הגמרא מפורשים בעצמו. והרמב״ם, וכי הרמב״ם יחלוק על דברי הגמרא הללו? האם הוא יאמר שהם לא ברו איגלתילתא, או שאין ספר היצירה? הרי מופיע כאן ספר היצירה. ועוד יותר מזה, שיש רוחות ושדים ולילין, ורק גמרא, דברי גמרא מפורשים. אז לעיונך, פרק 11 בסנהדרין, מסכת סנהדרין, כן, דף קופתת עמוד א', באמצע הדף, דור הפלגה, אין להם חלק עולם הבא, כן? נא לעיין שם כדי לראות שאתה בעצם כופר בתורה שבעל פה. למעשה, יש פה עוד כמה דברים אחרים שהייתי רוצה לגוע בהם, שפשוט כדאי באמת להתייחס אליהם בנושא התורה שבעל פה. קודם כל, יש לנו את משנה בפרקי אבות, פרק והמשנה א', רבי מאיר אומר, למה דרדאים באמת לא זוכים לתורת הסוד? כי הם לא לומדים תורה לשמה. תורה לשמה, בוא נראה איך רבי מאיר בעל הנס, תלמידו של באמת רבי עקיבא, חברו של רבי שמעון בר יוחאי, מה הם סבורים שמי שלומד תורה לשמה, למה הוא זוכה? רבי מאיר אומר, ועוד פעם, פרקי אבות, משנה ו', פרק ו', משנה א'. רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה, ולא עוד, אלא שכל העולם כולו כדאי הוא לו. נקרא רע, אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות, מלבשתו ענווה ויראה, ומכשרתו להיות צדיק, חסיד, ישר ונאמן, ומרחקתו מן החטא, מקרבתו לידי זכות, ונהנים ממנו עצה ותושייה, בינה וגבורה, שנאמר במשלי, פרק ח', פסוק י' ד', לי עצה ותושייה, אני בינה לי גבורה, ונותנת לו מלכות וממשלה וחיקור דין, ומגלין לו רזי תורה, ונעשה כמעיין המתגבר, וכן נער שאינו פוסק,
והווה צנוע ואורך רוח ומוכל על לבונו ומגדלתו מרממתו מכל המעשים. רבי מאיר בעל הנס, תלמידו של רבי עקיבא, אומר שמי שבאמת לומד תורה לשמה זוכה לסודות התורה. אבל הדרדרים אין סודות התורה, מכחישים אותה. אז מילא אפשר לומר שהדרדרים לא לומדים תורה לשמה לפי רבי מאיר. והם לא מגלים להם דברים הרבה. ולא נעשים כמעיין המתגבר. זה אחד מהדברים שפשוט מאוד מופיעים בתלמוד, בפרקי אבות. עוד רציתי לגוע, ראיתי ש למעשה בא חן שאולו ואומר, אין עין רעה. מי שאומר שיש עין רעה, כופר בקדוש ברוך הוא. מה זה עין רעה? אין עין רעה. ובכן, בואו נדבר על זה קצת. הגמרא מדברת על עין רעה, והיא מדברת על זה במקומות רבים בתלמוד. ואם כן, לא ניתן לבוא ולומר שאתה מאמין בתלמוד, או אתה מאמין בתורה שבעל פה, שאתה אומר אין עין רעה, ומי שאומר שיש עין רעה, כופר בקדוש ברוך הוא. יש לקדוש ברוך חשבונות הרבה מעבר למה שאתה חושב. או שלמשל אומר החזון איש, שיכול להיות שנגזרה גזרה משמיים, אבל היא לא יצאת מהכוח אל הפועל. היא עדיין נתנו שהות לאדם, אבל ברגע שבא אדם אחר, שיש לו זכויות, הוא מסתכל, והוא מסתכל בעין רעה על האדם האחר, ייתכן מאוד שהוא מעורר בשמיים, למה הוא קיבל והוא לא? הרי לא יש יותר זכויות מההוא. ואז נוצר כתרוג כזה, שנפתח הדין מחדש. ואז במקום שיתנו שעות לאדם שנתנו לו שעות עד כה, מוציאים מהכוח אל הפועל את הגזרה, שנגזרה כבר, אבל נגזרה עם שעות, כדי לראות אם יחזור בו האדם בתשובה או אם לאו. אז קודם כל, אין בכך שום כפירה, אלא יותר מזה, יש כפירה בלבוא ולומר שדברי הגמרא המפורשים הם הבל ורעות רוח, או שהם שקר, ואז אתה נמצא את הכופר בתורה שבעל פה. בוא נראה. בדברי חז"ל בגמרא ובמדרשים מוזכר רבות, היזק עין הרע. אפילו עד כדי שזה יורד לשולחן ערוך, לצל כמה מקורות בזה. רבי יהודה אומר במסכת בבא מציע, שאין לקנות קרקע סמוך לעיר. למה? כי אין בני אדם שולטת בה תמיד. כן? עין רע, רש"י מסביר, כי אין בני אדם שולטת בה תמיד. רב חידש בסוגיה שם, כי אסור לאדם שיעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה. למה? שלא יפסידנה בעין הרע. גם זה רש"י מאיר, למה? אין לזה הסבר. רש"י מסביר, ודין זה נפסק להלכה בשולחן ערוך, חושן משפט, סימן שע"ח, סעיף ה. אפילו בראייתו, אם יש בו היזק לחברו, אסור להסתכל בו. לפיכך אסור לאדם לעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה. כן, ובקיצור שולחן ערוך הוא מוסיף, ומכל שכן, שאסור להסתכל בחברו בעניין שיש לחוש שיזיקו בעין הרע. ואפילו בעסקיו ובמעשיו, שאין בהם חשש שזק עין הרע, אם עושה בביתו וברשותו, אסור לראות שלא מדעתו, של אותו אדם, אסור להסתכל שלא מדעתו, כי שמא אינו חפץ שידעו אחרים במעשה ובעסקיו. ועוד אמר שם רב, והסיר השם עמך כל חולי, זו עין הרע. דבר שכל החולאים תלויים בו, וזו עין הרע, אומר רש"י. אז אתם, ולא זו בלבד, אלא שאמר שם רב, 90 רב, 90, שהוא גם טענה וגם אמורה, 99 נפטרים בעין הרע, רעה, ואחד בדרך ארץ. 99 אנשים, יותר מזה, 99, רוב תלמידי חכמים, 99 נפטרים מעין הרע, ואחד נפטר בדרך ארץ. מסכת בבא בתרא, מובאת עצת יהושע בן נון לבני יוסף, החביאו עצמכם ביערים, שלא תשלוט בכם עין הרע. במסכת בבא מציע, מבואר כי המוצא אבדה, צריך להצניע מעיני האורחים הבאים לביתו, משום עינה. שלא תשלוט בעין הרע, משום עינה. אז הגמרא מפורש, דברי הגמרא מפורשים. רש"י מסביר, משום עינה, שלא תשלוט בעין הרע. כי רש"י לא סותר את דברי הגמרא.
ובהלכה זו נתחדש כי בקנאתו של אדם על חפץ יפה, הוא גורם עין הרע לבעליו של החפץ. וגם כשזהותו, נגיד, אוקיי, טוב, אז אולי יש לי חפץ, אבל אני לא אגיד, אני אראה את החפץ, אבל אנשים לא ידעו שהחפץ הזה שייך לי. גם איזה שולטת עין רעה. כן, גם כשזהותו אינה ידועה לו. כן, וישנם עוד הלכות נוספות שיסודן במציאות של עין הרע, בהלקות שימונים ובה, מאמרו של יעקב אבינו לבניו, למה תתראו? שציווה להם, אל תהיו כולכם נכנסים בפתח אחד, שלא תעמדו כולכם במקום אחד, שלא תשלוט בכם עין הרע. בפרשת כתיסה, מפורש הטעם למניין בני ישראל בשקלים. למה? למה מונים אותם בשקלים? שימנו אותם אחד אחד. כדי שלא תהיה, לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, שמניין שולט בו עין הרע, ודבר בא עליהם, כמו שמצינו בימי דוד המלך, כך כותב רשי, שמנו את ישראל, דוד המלך מנה את ישראל, והייתה בשלוש שנות בצורת. סיפורה נקראה אישה כושית. למה נקראה אישה כושית? היא הייתה אישה יפה. אלא מה? על שם נויה, כשאדם קורא את בנו הנאה כושי, כדי שלא תשלוט בו עין הרע. אמנם בתפילתנו מדי בוקר אנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, וכנראה, לא יודע איך הסידור של הדרדאים, אבל באמת כל הסידור של בני ישראל קדושים, הם למעשה מופיע שהקדוש ברוך הוא יצילנו מעין הרע. ויש לברר ולהגדיר מהות ההזק בעין הרע. אנחנו רואים שימו לב, יש, הגמרא מספרת שלמעשה יש כוח בעין, כן, יש אנרגיה שמתפשטת, זה תדרים בסופו של דבר. הרי יש גם בעלי חיים, כמו למשל בת יענה, איך היא מבקעת את הביצה? בהסתכלות, בראייה, יש כוח בראייה, היא מבקעת את הביצה. מהות עין הרע, האם זה ממידת חסידות, או האם זה איסור, אבל בכל אופן יש דיון כזה בהלכה. כתב המהר"ל, מי נחשב מישהו רע עין? לגודל רוע הפועל הוא כמו שפיכות דמים. הוא ממש אומר, זה יש לזה דין של שפיכות דמים. ומוסיף, כי עין הרע יש בו כוח אש, שורף, ומקבל האדם הזק מן המזיק, אשר יש לו כוח אש, שורף. כי העין הזה שורף כמו האש שהוא שורף. והחזון איש כתב, שכוח עין הרע הוא מסודות הבריאה. כי האדם במחשבתו הוא מניע גורמים נסתרים בעולם המעשה. ומחשבתו הקלה תוכל לשמש גורם להרס ולחורבן של דברים גשמיים ומוצקים. ומכל מקום, הכל בידי שמיים, וכל שלא נגזר עליו בדין שמיים לעבד, הדבר ניצל. כן, אבל נגזר עליו, כן? אבל כשנגזר הדבר לעבד, מתגלגל הדבר לפעמים על ידי שימת העין ותימאון על הדבר, ועל ידי זה הוא קלה. ומוסיף, וייתכן שדכל שהאדם במעלה יתרה יותר, וכל סגולותיו ובחינותיו יתרות, אז אינו יותר פועל. כן? וראה בספר שער ראובן, הליכות מנהגי ישראל, רב ראובן קמיל, במה שהביא בעניין מהות ההזק על ידי עין הרע, והזק על ידי בעל בחירה ואופני נתינת עין הרע. גם המהר"ל לפחות, כפי שאמרנו, כותב שזה שפיכות דמים, ממש מה שיש איסור מעיקר הדין לתת עין הרע. וכן נראה גם מדברי ספר החסידים שכתב, יש גוזל ואינו נראה. זה הדר עם בני אדם ואינו רעה בשלהם. וזה נקרא גוזל. ומתבאר כי הנותן עין רעה בחברו נקרא גזלן. ורמב"ם נקט להלכה שאין צורך בכותל בגובה של דלת אמות. בין גינה לגינה, כן, בגינה שלו לגינה של חברו, כי דברי הגמרא שאסור לאדם לעמוד על שדה חברו בשעה שעומד בקמותיה, אינם אלא דברי חסידות, יויין שם המגיד משנה. אז דברי חסידות, אז הרמב״ם בעצמו לא כותב שזה כפירה. מי שהולך אחרי הרמב״ם, אוקיי, הוא יכול לומר שזה דברי חסידות, אבל הוא טוען שמי שסובר שיש עין רעה כופר באחדות השם. אתה מוציא את זה ממי? מרבנו בחיי אבן פקודה, והרמב״ם חולק עליו? אחרי מי אתה הולך? יש שחולקים על הרמב״ם העניין הזה, מסיבה אחת, כל מה שבאמת לא נפסק להלכה, שאם נגרם הזק על ידי ראייה, זה מכיוון שלא ניתן לברור
ולהחליט שעקב הראייה נגרם ההזק. אבל לו יצויר באופן היפותטי שהיינו יכולים בוודאות לקבוע שבעקבות הראייה נוצר ההזק, בוודאי שהוא היה צריך לשלם. אלא מה? שאנחנו לא יכולים לקבוע כזה דבר. לכן אנחנו אומרים שלהלכה הוא אמנם לא משלם. ולכן זה הופך להיות מידת חסידות, אבל כי לא ניתן הרי לקבוע. אבל יש להלכה, הלכה למעשה, עלייה לתורה של שני אחים, או של אב ובן, לא עולים אחד אחרי השני. זה הלכה. למה משום מין רעה? אלא צריך שיהיה מי שמפריד ביניהם, כן? ובזה אחר זה. ומרן השולחן ערוך פסק בהלכות בקריאת ספר תורה, יכולים לקרות שני אחים זה אחר זה, והבן אחר האב, והם מניחים אלא בשביל, כן? ואומר, אלא בשביל עין הרע, ופסק המשנה ברורה, שאיסור זה נותר על כנו, גם אם הם אומרים שאינם מקפידים על עין הרע. אוקיי. ההנחה של השולחן ערוך שמי שלא קפיד, לא קפדין בעדי, לא מקפיד על עין הרע, אז היא לא פוגעת בו, אבל על כל פנים, יש פסק במשנה ברורה, משנה ברורה בסעיף קטן יוטט, שאומר שאיסור זה נותר על כנו, ולכן גם מי שלא מקפיד בעין רעה, שלא יהיה לבן אחר האביב, או אב אחרי בנו, או אח אחר אחיו. חפץ חיים, כן? חופה אחת לשני חתנים, הרמ"א פסק בהלכות קידושין, ויש אומרים דאין לברך לבית חתנים ביחד משום עין הרע. לכן נוהגים לעשות לכל אחד חופה בפני עצמו ולברך לכל אחד. מילה לשני תינוקות יחד. בהלכות מילה פסק בשולחן ערוך, מי שיש לו שני תינוקות למול, יברך ברכה אחת לשניהם. אמנם הבש באבן העזר נקט כי לדעת הרמ"א, שחולק על השולחן ערוך, שאין לברך לבית חתנים ביחד משום עין הרע. והוא הדין שאין לברך על שני מילות ברכה אחת. כן, אז זה אמנם הטז חולק על זה בהלכות מילה, והוא כותב שיש לחלק בין חתנים לבין מילה, אבל עוד פעם, אף אחד מהם, לא השולחן ערוך, ולא הטז, ולא הבש, ולא כל חכמי, ולא הרמ"א, אף אחד מהם לא כתב שמי שסבור שיש עין רעה, סבור, הוא כופר, הוא טיפש, או כל דבר אחר. אז אנחנו רואים שגם להלכה יש לזה השלכות, ויש לזה פוסקים שאוסרים את זה, ואנחנו רואים שדברי הגמרא מפורשים, מובאים במקומות שונים בש"ס, ושבא חן שאול וטוען שהוא רק כופר בכונת הקבלה, הוא לא כופר בדברי הגמרא, אבל בעצם, בוא נאמר את האמת, אתה כופר בתורה שבעל פה. תורה שבעל פה, כל דברי הגמרא, אם זה בעניין עין רעה, אם זה בעניין לילין ושדין ורוחין וכו', כפי שאנחנו ראינו בדברי הגמרא במסכת סנהדרין, ואם זה בספר היצירה שמדבר על עשר הספירות, שראינו שהגמרא בעצמה מדברת על זה, שרבי זרע ברא עגלה טילטה עם רבו שעיה ומעלי שבתא, ושרבא ברא גברא, ושהכל נעשה בספר היצירה, ואם כן, בספר היצירה יהודי, אנחנו כבר הראינו מה כתוב שם, אז למעשה גם תלמוד אין לך. גם הדרבינה ורבשי אין לך. וזה מוביל לשאלות תמוהות מאוד. איך הגעת לכל זה? האם בגלל שאתה סבור שמי שמאמין באל אחד ובארץ שטוחה, ממילא רק הוא הולך בדרך האמת, וכל מי שאומר שהארץ היא כדורית, אז ממילא כל דבריו בטלים? אז כדבר ראשון יש לי לומר לך, מוחמד בקוראן סבור שהארץ שטוחה ושיש אל אחד. האם בגלל זה אתה סבור שמוחמד הוא נביא אמת? לא, יש עוד הרבה קריטריונים אחרים. אתה צריך להבין, דבר אחד, כשבא דניאל שלמה בוריסוב ואומר, אני רואה שבספר שכותב שהארץ היא כדורית, אז מלא כל דבריו בטלים והכל שקר ואני לא שמח על שום דבר. זה מה שיש לך להגיד? טיפה חוכמת חיים. הרי אנחנו יודעים שהנושא של אם הארץ היא כדורית או הארץ היא שטוחה, זה דבר שכבר כתב הבן איש חי ברב פעלים, שזה לא דבר שיש בו קבלה. אז אין בו קבלה ונפלה מחלוקת בעניין הזה. אז יכול להיות שיהיו דעות לכאן ולכאן? כן. האם בגלל שמישהו כתב כדעה אחת בדבר שאין בו קבלה, ונמשך אחרי חכמי הדורות, חכמי המדע שבדורו, בגלל זה בדבר שיש בו קבלה, אתה תפסול את הספר? הרי אסור לך לפסול את הספר בדבר שיש בו קבלה. ולא בגלל שבדבר שאין בו קבלה הם כתבו אחרת ממה שאתה חושב, אז אתה תכפור בכל התורה כולה.
לאן הגעתם? הדברים מרחיקי לכת. למעשה, אור החיים הקדוש סבור שהעולם, שהארץ שטחית, ושהרקיע הוא כקערה הפוכה, ויש מים מעל הרקיע וכו', אבל יש גם דעות אחרות, וצריך לכבד, ואלו ואלו. דברי חכמים במהלך הדורות ואין עליהם קבלה, ואפשר שכל אחד נמשך בדורו לפי המדע שבדורו. בכל פנים, הדבר נתון לפי ראיות, וכל זה לא מספיק חשוב כדי שתכפרו בתורה שבעל פה, בתורת הקבלה, ולאן הגעתם? אתם קראים, עוד מעט תגיעו לאסלאם. אני רוצה לגוע בעוד נקודה. אנחנו רואים אפילו בסידור, כשאנחנו מסיימים את התפילה שלנו, אז כמו שאמר רבי גאון ומסביר לתלמידי מטרונאי ורב חימאי גאון, ששואלים את רבי למדנו רבנו, משה רבנו כתב 13 מידות ואברהם אבינו כתב 10 ספירות, האם זה קשור או לא קשור? שני הדברים מופיעים בסוף הסידור של כל תפילה, 13 עיקרים ו10 זכירות שחייב כל אדם לזכור. ה10 דברים שחייב אדם לזכור, בוא נקרא אותם לרגע כדי שנבין. יש להשתדל לומר את 10 הזכירות בכל יום, שבזה מקיים כמה מצוות עושה דאורייתא, ברגעים אחדים, ויומרן לאט ובהתבוננות. כן, אז אנחנו אומרים ככה, הרי אני בא לקיים מצוות 10 זכירות שחייב אדם לזכור בכל יום, כל אדם חייב לזכור בכל יום. ואלו הם, א', יציאת מצרים, שזה יסוד, כל התורה, יציאת מצרים מופיעה 50 פעמים בתורה, כנגד 50 שערים, כנגד נון 50, 50 שערי בינה. השבת, יציאת מצרים, השבת, המן, במשך 40 שנה יחילם את המן, מעשה המלאק, הרשע, שבא ו... כן, ויזנב לך את כל נכשלים אחריך ואתה עייב ויגיע ולא ירא אלוקים. מעמד הר סיני, שבו ניתנה תורה לישראל בהתגלות לאומית. מה שהקציפו אבותינו הקדוש ברוך הוא במדבר ופרט בעגל. כן? ומה שיעצו בלק ובלעם לעשות לאבותינו למען דעת צדקות אדוני, שרצה בלעם ובלק להשמיד את ישראל מכל העולמות. והקדוש ברוך הוא שינה ואת הכללה לברכה למען דעת צדקות אדוני. מעשה מרים הנביאה, כן? שדיברה לשון הרע ומשה ונצטרעה. לא לדבר לשון הרע, בטח לא על חוכמת הקבלה ובטח לא על דברי התלמוד והפוסקים. מצוות וזכרת את אדוני אלוהיך כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. כן, ולא כמו שערב רב הולכים אחרי הכוח ואחרי העוצמה, ואם זה סדר עולמי, אז הולכים לסדר עולמי ובוגדים בעם ישראל ובלאום ובזהות הלאומית שלהם. וזכירת ירושלים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן סלע, שלמעשה אלה 10 הזכירות שבעצם אלה מאורעות היסטוריים שעליהם מבוססת הדת היהודית. ממנה יש ענפים מהאבות הללו, מהאירועים הללו, שהם אירועים היסטוריים, שבהם הוציא השם את ישראל מצרים, נתן להם תורה וכו'. יש את עיקרי האמונה, 13 עיקרי האמונה. אני מאמין באמונה שלמה, ב-13 עיקרים של התורה הקדושה, שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, והוא אחד, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, ושהוא קדמון חול קדומים, ואין עבודה לזולותו, ויודע מחשבות בני אדם, ונבואת משה רבנו עליו השלום אמת, ושמשה רבנו הוא אדון כל הנביאים, שהתורה נתונה מן השמיים, שלא תשתנה בשום זמן חס ושלום, שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים שלהם שכר טוב לצדיקים, שבו מלך המשיח, ושהקדוש ברוך הוא עתיד להחיות את המתים. אנחנו רואים שיש פה 10 זכירות, שהן היסודות, הן האבות, ואת הענפים, כמו שאומר רב היי, וכפי שהריץ אותו, המאירי בסדר הדורות. אז נסכם, אין לך את המאירי. המאירי לא היסטורי דברי הגמרא. גם הרמב״ם לא היסטורי את ספר היצירה. ודברים מפורשים בגמרא, בש"ס. ממילא 10 הספירות מופיעים בתוך ספר היצירה, ונמצאת כופר בעצם 10 הספירות, לא רק בספר הזוהר שטענת שהוא עבודה זרה, אלא בכל התלמוד, ולמעשה בכל תקופת הגאונים, וברבי עקיבא, ורבי מאיר בעל הנס, ורבי שמעון בר יוחאי, שסברת שאתה לא חולק עליו, כפי שאמרנו לפני כן. נניח לזה לרגע, אני חושב שדי בזה להתעסק עם הדרדאים שאפילו דור דעה הם לא.
אז אני רציתי בהתחלה להקדים, אולי רק סיפור קצר, לפני שאני נכנס לנושא החדש, הרב יוסף שני בהרצאתו, עירת רוחי, חברי אילן ובנו שיחיה, שהם ראו את הסרטון של הרב יוסף שני, שמופיע ביוטיוב, הוא מספר שהוא שמע מהרב יחיה גברה, שאבא שלו היה עד ראייה לכך, שהרב יחיה קפח, כשבאו אליו חבורה של רבנים, אחרי שהוא כתב את ספר המלחמות שלו, נגד הזוהר, שזה עבודה זרה, באו אליו לשכנע אותו שאולי הוא יחזור בו. הוא לקח את הספר במעמד הרבנים, וזרק אותו על הרצפה ודרך עליו. היה זה יום שישי. יום שישי, שבוע לאחר מכן, נפרע ממנו הקדוש ברוך הוא, והוא פשוט הלך לעולמו. אז לוויתו הייתה ביום שישי שמיד אחר כך. לא חיכה הקדוש ברוך הוא להיפרע על כבודו של רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר. כך היה סופו של אותו האיש. וחוץ מזה, ידוע לנו שנכדו, הרב יוסף קפח, כשהוא רצה לדון עם הרב עובדיה יוסף בבית הדין הגדול, למעשה הרב עובדיה כיבד אותו, אבל הוא היה צריך להישבע שבועה שהוא לא דרדאי. הוא נשבע שהוא לא דרדאי. והוא למעשה תרגם את הספרים, גם את רבנו בחיי אבן פקודה, וגם את הרב סעדיה גאון לספר היצירה. וכפי שמוכח מכתבה ומהערותיו, באמת קיבל את 10 הספירות ואת ספר היצירה, וכמובן דברי גמרא מפורשים, לא שלא ניתן להתעלם מהם, ולא הלך בדרכו של סבו. אני רציתי להתעסק במשהו קצת שונה. אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, שבה יש לנו מלחמה בעזה, ויש לנו מלחמה בצפון מול החיזבאללה, ובעצם הם כולם הפרוקסי של איראן, ואנחנו, הסכסוך הערבי ישראלי מעסיק את החברה הישראלית. רצינו טיפה לנסות לעשות זום אין ולהבין אם יש לנו סכסוך. אז בואו נאמר את האמת, הסכסוך הוא לא עם הערבים, הסכסוך עם הקדוש ברוך הוא. יש לעם ישראל סכסוך עם הקדוש ברוך הוא. כפי שאנחנו רואים, אני בהרצאות האחרונות, אני מנסה להבהיר את הסכסוך, את הכפירה שמופיעה באינטרנט. כמו אנשים כופרים, זה מבול של אפיקורסות. וכפי שאנחנו רואים, עם ישראל צריך לחזור בתשובה שלמה כדי להינצל מהמאורעות האחרונים. לחזור בתשובה, בזה זה הדברים תלויים. ובמקום לכפור בתורה שבעל פה, בתורת הקבלה, אלא פשוט מאוד באי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים, דווקא על ידי הספר הזה שהם כופרים בו, בו תלויה הגאולה, למעשה באי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים. ספר הזוהר, כך כותב רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, קודש קודשים. ולמעשה, אנחנו צריכים לנסות להבין מה קורה פה. ישנה דוקטורית אחת בשם עינת וילף, דוקטורית למדעי המדינה, הייתה גם חברת כנסת מטעם מפלגת העצמאות ומפלגת העבודה, הייתה ממחנה השלום לשעבר, והיא כתבה ספר מלחמת זכות השיבה, ושם היא התפכחה, היא חקרה את הנושא של הסכסוך הערבי ישראלי והגיעה למסקנה, היא שאלה את עצמה מה רוצים הערבים? למה כשמציעים להם ב-48 את מה שמציעים להם, הם לא מקבלים את החלוקה? למה ב-67 הם לא מקבלים שוב פעם את החלוקה, לפי גבולות 67? מה השאיפה שלהם? מה הרצון שלהם? היא מגיעה למסקנה שהרצון שלהם הוא לא שלום, בכלל לא. זאת לא הכוונה, ועוד יותר מזה. השאלה היא, האם באמת הרצון האמיתי שלהם הוא במדינה פלסטינאית לצד מדינה יהודית. הם מאמינים בשתי מדינות לשני עמים. התשובה שלה הייתה נחרצת, לא. היא עזבה את מחנה השלום, ולמעשה הפנימה שהערבים לא רוצים שתי מדינות לשני עמים. הם גם לא רוצים מדינה אחת פלסטינאית, גם זה הם לא רוצים. זה לא באמת הרצון שלהם. הרצון שלהם זה שלא תהיה מדינה ליהודים. זה הרצון שלהם. הרצון שלהם זה שכשהיהודים רוצים מדינה,
כן? כשהיהודים רוצים מדינה, אז למעשה היא מביאה ראיה משר החוץ הרנסט בווין, שהוא נשא נאום לפני הקונגרס הבריטי ב-1947, בפברואר 1947, שבו הוא מחזיר את המנדט, הקונגרס הבריטי מחליט בעקבות ההרצאה שלו שם להחזיר את המנדט הבריטי לאום, מכיוון שאין, הסכסוך הערבי-ישראלי הוא לא פתיר. למה הוא לא פתיר? כי היהודים רוצים מדינה, והערבים לא רוצים שליהודים תהיה מדינה. מכאן היא מגיעה למסקנה, המסקנה הנכונה, שיותר משהם רוצים מדינה, כושלת כמובן, במזרח התיכון, שתהיה למטלה על האומות האחרות, ותהיה מדינה ערבית סופר כושלת, כי לנהל מדינה הם בוודאי לא יודעים, כפי שאנחנו רואים את עזה, וכפי שאנחנו רואים מה הם עושים. המטרה שלהם, הפנים פנימית הייתה, ראש חץ של העולם הערבי כדי למנוע, זה הכל, למנוע מהיהודים להקים מדינה. הם קמו על הרקע של תקומתה של הציונות כדי למנוע את הקמת המדינה. יותר חשוב להם מאשר שתהיה מדינה פלסטינאית, בוודאי לא לצד מדינה יהודית, זאת אומרת, אין להם שום עניין לשלום. הם יפרשו מכל תהליך שלום ומכל, כמו שאשף פרש בכל הסכמי השלום ברגעים האחרונים. ולמעשה, השאלה העמוקה היא למה? ומה באמת המטרה האמיתית? אני רוצה באמת, עם כל כבודה של עינת וילף, להיכנס עוד הרבה יותר עמוק ולהגיע למסקנות היותר עמוקות ויותר נכונות. אולי להעיר גם את עיניה, אם היא תשמע ותשמע את דבריי כאן. למעשה זה מתחיל כבר במופתי של ירושלים, חאג' אמין אל-חוסיין. הוא כותב חוברת ב-1929, ובחוברת הוא מודה מפורש שבאמת הר הבית זה מקום מקדש של שלמה המלך, שם אין לו בעיה, עוד לא קם מדינת ישראל בכלל. לא היה לו עם מה להתמודד, הוא לא התמודד מול משהו, אז לומר את האמת, הוא יכול לומר את האמת, שם היה מקדש, מקדש של שלמה המלך. הוא כותב את זה בחוברת שלו. אבל ב-1941 כבר, עוד בעיצומה של המלחמה שפרצה, במלחמת העולם השנייה פרצה ב-1939, ועם ההשמדה של העם היהודי באירופה, את היטלר, עם שמו שם זכרו, הוא נפגש עם חאג' אמין אל-חוסיין, חאג' אמין אל-חוסיין נפגש עם היטלר, וכמובן, מעשה היטלר כותב לו בסופו של דבר, נצור את הסוד הזה בלבך, המטרה היא השמדת היהודים. פרופסורים שהם, שחוקרים את התקופה, מגלים את המכתב הזה שכתב היטלר לחאג' אמין אל-חוסיין, נצור את הסוד הזה בלבך, המטרה היא השמדת היהודים. אני אתחיל, אבל אם אני לא אצליח, אז אתה ממשיך. למעשה, חאג' אמין אל-חוסיין, המטרה שלו הייתה לא למנוע מהיהודים את הקמת המדינה שלהם, או להקים מדינה ערבית פלסטינאית, במזרח התיכון, לא זאת הייתה הכוונה ולא זאת הייתה הכוונה. הכוונה הייתה השמדת היהודים ולהמשיך את השואה. אם היטלר לא ישלים את המשימה, אז למעשה חאג' אמין אל-חוסיין ישלים את המשימה. באמת הוא מקבץ ערבים לאלבניה, ובאלבניה הערבים הללו מאומנים על ידי קציני אס-אס, והם הופכים להיות הערבים הנאצים הראשונים בתוך העולם הערבי. אחרי מלחמת העולם השנייה, 1945, מסתיימת, 1946, משפטי נירנברג, אבל למעשה, אותם ערבים שאומנו והפכו להיות נאצים ברוחם, ואומנו באלבניה על ידי הנאצים, על ידי קציני אס-אס, התפזרו חזרה לארצותיהם, ובסופו של דבר היו הביצים המלקיות שהובקעו, אבל יזנב בך את הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא יראה אלוקים, דווקא בדרך לארץ ישראל, דווקא כפי שאנחנו מזהים בדיוק את המלאק דווקא בדרך לארץ ישראל, שם בדיוק ארגוני הטרור הללו, הם המשך דרכו של היטלר על ידי חאג' אמין אל-חוסיין. חאג' אמין אל-חוסיין נאלץ לברוח מירושלים, אחרי הקמת מדינת ישראל יותר עם הסתבכות הדברים, הוא ברח למצרים. הוא ברח למצרים, הוא הקים את הפתח. הפתח המטרה שלו הייתה מוצרת השמדה, לא למנוע הקמת מדינה יהודית. השמדה, ברוח היטלר, להמשיך את השואה.
ולמעשה אחר כך הוקם אשף ופתח נבלה בתוך אשף, ולמעשה כל הניסיונות המדיניים האלה ואחרים אין בהם יותר מאשר ניסיונות להשיג אינטרסים או לייצר את הסיפורי כיסוי בדרך להשמדה. או לעצר את רגליה של אותה מדינה יהודית בכל דרך, אם במלחמות וניסיון להשמיד אותה במלחמת ששת הימים מכל המדינות ערב, או לעצר את צעדיה בדרכים מדיניות כאלה ואחרות, כל מה שאפשר, אבל הם לעולם לא יגיעו להסכם מדיני ולשלום אמיתי מסיבה אחת, כיוון שהמטרה היא אחרת לגמרי. למעשה אין בכלל ארגון פלסטיני, ארגוני טרור פלסטינים שמטרתם היא לא השמדת העם היהודי. וצריך להבין את זה, זה לא רק from the river to the sea, זה לא רק מהנהר עד הים, מהנהר עד הים מה לעשות? ליצור inhalation, מחיקת העם היהודי. לא הקמת מדינה פלסטינאית. והשאלה היא פה העמוקה, היא מאיפה זה בא להם, לערבים. אז קודם כל באמת הזוהר כותב שהמלאק הוא, אחרי שסנחריב בלבל את האומות, אז באמת המלאק נכנס גם לאדום וגם לישמעאל. ובהחלט אפשר לומר שהטרוריסטים זה המלאקים שבתוך ישמעאל. ובאמת אנחנו מזהים אותם, כל זה גויים סבוני בשם השם כעמילם, סבוני כדברים דרכו כי יש קוצים. הדבורה, חז"ל אומרים שדבורה כשהיא עוקצת, אז העוקץ שלה נכנס פנימה, אבל הוא לא יוצא החוצה, הוא חד כיווני. זאת אומרת, כשהיא עוקצת, היא עוקצת על מנת שכל הקישקה שלה, כל הקרביים שלה יצאו החוצה. זאת אומרת, היא מתאבדת. וכך כל מי שמתאבד, כך מגדירים את המלאק, מוכן כדי להרוג יהודי למות, ועושים חגורת נפץ על הבטן, כמו ש... למעשה זה בהחלט בגדר המלאק, ולכן ההגדרה של החמאס היא המלאק. הסכסוך שלנו הוא לא רק עם החמאס, הוא לא רק עם ארגוני הטרור, אלא בכלל כל העולם הערבי, העולם המוסלמי, חוץ מאולי בודדים בתוך ערב הסעודית ובאמירויות שלוקחים את החלקים המתונים של הקוריאן ופוסקים את הפסקים המתונים שבקוריאן, שבו הקוריאן מדבר בתקופת מכה על כך שארץ ישראל הובטחה לעם היהודי ובאחרית הימים עם ישראל יחזור לארצו. הרי הם בעצמם סותרים את מוחמד שאומר בחלק הראשון של הקוראן שארץ ישראל היא שייכת לעם היהודי ובאחרית הימים יחזור לארצו. באיזה טענה? בטענה שנכון שהיא הובטחה לעם היהודי, אבל מכיוון שמחללי שבתות, שימו לב, זה מה שכתוב בקוראן, שהם מחללי שבתות, ובגלל שהם כביכול העם היהודי לא מאמין בישו, כאילו רצח את הנביא, ישו, כן, או לא רצח את הנביא, הם לא מאמין שהוא נרצח, הם מאמין שהוא, רק הם רצו לרצוח אותו, כן, כי לשיטתם הוא עלה לשמיים, והוא לא מת על הצלב, והוא לא שום דבר, הם פשוט המציאו בכלל היסטוריה אחרת לגמרי. אז למעשה, הערבים עצמם, מה ש... יש אמנם פלג קטן כזה שאוחז בזה, אבל למעשה הפירוש שנבחר בקוריאן על ידי רוב ככל המוסלמים זה לפי הפירוש של אל-בוכרי. אל-בוכרי פירש את הקוריאן, אני רק רוצה... כן... אל-בוכרי זה הפירוש שמקובל על כל המוסלמים, לא משנה אם הם שיעים או סונים, והוא למעשה בחר את פסוקי החרב, ולכן האסלאם נראה כמו שהוא נראה, והם כולם הולכים אחריו, אחרי אל-בוכרי. לא משנה שאל-בוכרי הוא פשוט, זו בדיחה אחת גדולה, כן, כי למעשה הוא כותב שם כל מיני שטויות, כמו למשל, אם תאכל שני תמרות בבוקר, אז שום רע לא יזיק לך. אני באמת רוצה לראות, אני מוכן לתת לכל ערבי שני תמרות שיוכל בבוקר, ומיד אחרי זה לתת לו רע לראות אם הוא באמת יחיה או ימות. לדעתי הוא ימות. אבל זה מה שכותב אל-בוכרי. אם זה הספר הקדוש והנורא שלהם, הפירוש הנורא של הקוריאן. בכל פנים, הם בחרו את פסוקי החרב. פסוקי החרב שלהם, למה? התשובה האמיתית והעמוקה היא שיש בעיה לאסלאם.
הוא לא יכול לראות שעם ישראל יחזור לארצו וישאר העם הנבחר. כי אז אלוקים לא עזב אותו. אז מה היה על האסלאם? אז האסלאם הוא לא אמת, כי אלוקים לא נטש את העם היהודי. כי הטענה שלהם זה שאלוקים עזב אותם והם בגדו בנביאים וכו' וכו' וכו', והם חטו בחטא העגל, זה מה שהוא אומר. חטו בחטא העגל ואז אלוקים עזב אותם. הם הולכים לחטא העגל, כמו שאומר מוחמד בקוריאן, הוא כותב שם, היהודים חטו בחטא העגל ומאז הקדוש ברוך הוא עזב אותם. הוא לא מכיר את כל ההיסטוריה אחר כך. ולמעשה הם לא יודעים את מה שכתוב בתורה, שלמעשה אם אנחנו נקריא את זה, נקריא את ההמשך, הרי היה, הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל, כן? אז בואו נסתכל לרגע מה היה הסיפור באמת, הסיפור היה אחר, כן? ואמר משה אל השם, ראה, אתה אומר אליי, הל את העם הזה, ואתה לא הודעת אני, כי זה היה אחרי חטא העגל, כן? אחרי שהוא שבר את הלוחות, ואחרי ש... כן? ואתה לא הודעת אני, את אשר תשלח עימי. אתה אמרת ידעתיך בשם וגם מצאת חן בעיניי, ואתה אם נא מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכך, וידעה למה נמצא חן בעיניך, וראה כי עמך הגוי הזה. ואמר פניי אלכו ואניחותי לך, אני פניי אלכו ואחר כך אני אניח לך. ואמר אליו, משה אומר לקדוש ברוך הוא, ואמר אליו, אם אין פניך הולכים, אל תעלינו מזה. אתה לא סלח לעם הזה, פניך לא הולכים, אל תעלה אותנו לארץ ישראל. במי ודאי איפה כי מצאתי חן בעיניך, אני ועמך, הלא בלכתך עמנו, ונפלנו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. ויאמר השם אל משה, גם את הדבר הזה אשר דיברת, אעשה כי מצאת חן בעיניי, ודעך בשם. ויאמר, הרי נא את כבודך, ויאמר, אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם אדוני לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר הרחם. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, כי לא, איראני אדם וחי. ויאמר, אדוני, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור. והיה בעבור כבודי, ושמתיך ונקראת הצור, וסקותי כפיי עליך עד עוברי. ואסירותי את כפי, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. אמר אדוני אל משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת, ואין נכון לבוקר, ועלית בבוקר אל הר סיני, וניצבת לי שם על ראש ההר, ואיש לא יעלה עמך, וגם לא יראה בכל ההר. גם הצון והבקר על יראו אל מול ההר ההוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תפסול שני לוחות אבנים מחדש, לוחות שניים, תעלה עוד פעם להר סיני, ויפסול שני לוחות אבנים כראשונים, וישכם משה בבוקר, ויעלה להר סיני כאשר ציווה אדוני אותו, ויקח בידו את שני לוחות אבנים, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ויעבור אדוני אל פניו, ויקרא אדוני, אדוני רחום וחנון ונחפיים, ורב חסד ואמת נוצר חסד לאלפים, נושא עוון והפשע וחטאה ונקה, לא ינקה פוקד אבות על בנים ועל בני בנים על שלשים ועל ריבעים. ויאמר משה ויקוד ארצה וישתחו. כן? ויאמר, אם נא מצאתי חן בעיניך, אדוני, ילך נא אדוני בקרבנו. כי ים כשעורף הוא וסלחת לעבוננו, חדתנו וחלטנו. ויאמר, מה הקדוש ברוך אומר? ויאמר, הנה אנוכי קוראת ברית נגד כל עמך, היעשה נפלאות, אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, וראה כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני כי נוראו, אשר אני עושה עמך. כן, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני הולך לעשות מעשה נורא, אני אהיה בקרבך, ואני אסלח לכם, ואני אהיה איתכם, והקדוש ברוך הוא אחר כך נותן לנו את צוות פרה אדומה, כדי לחפר על חטא העגל, תבוא האם ותקנח את צועת בנה, ובונה לנו את המשכן, והמשכן היה סימן לכפרה, ושכנתי בתוכם, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, הוא אומר, הנה אנוכי קוראת ברית נגד עמך, אעשה נפלאות, אשר לא נבראו בכל השמיים, כן, ולמעשה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, מה שביקש משה רבנו, הוא נותן לו את מה שהוא רוצה, שהקדוש ברוך הוא ישכון בקרבנו, והוא יצא איתנו, הוא יגיע ויכניס אותנו לארץ ישראל. אבל מוחמד לא קיבל את החלק הזה בקוריאן. הוא היה סבור שבגלל חטא העגל, הקדוש ברוך הוא עזב את עם ישראל. וזה מפורש בקוריאן. אלא מה שהקוריאן באמת הוא בדיחה אחת גדולה, כי למעשה צריך להבין ש... דבר אחד, שמוחמד, שמכנה את עצמו נביא, כותב בקוראן מפורש של פרשת בני עמרם דבר מזעזע.
הוא כותב שישו הוא הבן של מרים, אחות אהרון ובת עמרם. למעשה השאלה היא, מתי חי ישו לפי מוחמד? האם הוא היה מיוצא מצרים, שזה 1350 שנה לפני תקופת בית שני, או שמשה רבנו חי בבית שני? משה רבנו, אהרון ועמרם וכל המשפחה. אם את זה הוא כתב בנבואה, אז הוא בדיחה. הנבואה שלו היא בדיחה. אז הטענה של המוסלמים זה שאנחנו שינינו את ההיסטוריה, אבל אם אנחנו היינו משנים או נוגעים בתנך, כן, כמו שהם טוענים שזייפנו משהו, הרי מיד היו הנוצרים ששונאי הביזנטים והנוצרים הקתולים שרדפו את העם היהודי, שיש להם בדיוק את התנך כמו שלנו. מיד הם היו, עוד לפני קום האסלאם, במאה השישית, במאה השישית והשביעית לספירה, עוד הרבה לפני כן, עוד ממש בראשית הספירה, עוד עם קום הנצרות, כן? כבר אז, אם העם היהודי שולח את ידו לשנות משהו, הרי מיד הנוצרים היו אומרים את זה. הרי הם היו נתלים על זה, כדי לומר שהקדוש ברוך הוא עזב את עם ישראל. בוודאי, ולמרות שהם אויבינו, ויש להם, וזה היה יכול להיות חרב בידם, הם לא עשו כך מסיבה אחת, כי הם לא טענו את הטענה, את הזיוף הזאת, כפי שטוען מוחמד. ויותר מזה, הטענה של, לגבי חטא העגל, כן? כי הם היו יכולים להשתמש בחטא העגל, לומר, מה, עם ישראל חטא בעגל, וזהו, עכשיו, לפי תפיסתו של מוחמד, ישו חי ביוצא מצרים, יוצא מצרים. ומיד אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא כבר נתן את החצי ספר השני, כי הוא קורא לנו עם חצי הספר ולנוצרים עם חצי הספר, נתן את חצי הספר לנוצרים. אז הוא היה הבן של מרים, אחותו של משה רבנו, לא של אמרם, המן בקוראן, היה היועץ של פרעו, מלך מצרים. הוא תפר, מוחמד תפר את השרבול של המכנס בצווארון. איך הוא תפר את ההיסטוריה? וסתר אותה לגמרי. אבל יש לי רק רמז קטן לחן שאולוב. אבל הוא גם סבור שהארץ שטוחה, וגם סבור שאללה הוא אחד, אז אפשר ללכת איתו, לא? לא, התשובה היא ממש לא. זה לא הקריטריונים. זה לא כל הקריטריונים. יש נבואת אמת ויש נבואת שקר. מוחמד הנביא שקר. מה לעשות? אז יש דברים. גם הטענה שבאמת, אני אולי אספר על סיפור קצר שאני חוויתי אותו. הייתי סטודנט בדייבי, בארצות הברית. והמרצה שלי היה מוסלמי, הוא לימד אותנו יותר אנגלית, הכין אותנו לאנגלית יותר אקדמית. אבל הוא היה מערב הסעודית, והוא הרבה שנים מארצות הברית, ודובר אנגלית אפילו בלי מבטא. בכיתה יושבים שוודים, נורבגים, בלגים, כולם כל מיני ארצות למיניהם, באים ללמוד אנגלית, לשפר את האנגלית שלהם, להגיע לרמה אקדמית. ושאלתי אותו בהפסקה, יושב לעשן, הוא היה מאוד מאוד כזה פתוח ונחמד כזה, אז שאלתי אותו, תגיד לי, האם אללה של המוסלמים הוא בעצם גם האלוהים של התנך, לפי האמונה שלכם? אז הוא אומר לי, כן. אז שאלתי אותו, אבל האם יש איזושהי הגדרה שאתם מגדירים את אללה? אומר לי, כן, יש הגדרה. אמרתי לו, איפה זה מוגדר? אומר לי, בבשורת האור, בקוריאן, כתוב, הוא מצטט לי. והציטוט הוא כזה, אללה הוא האור של השמיים והארץ. דומה אורו למנורת בדולח. קבועה בקיר, מוסקת מעט שמן הזית המבורך. זאת אומרת, לוקחים מנורת בדולח, עושים גומחה בקיר, שמים את מנורת הבדולח בקיר, ומסיקים את מעט שמן הזית המבורך, אז זה האור של אלוקים, דומה לאור הזה. דומה אורו למנורת בדולח קבועה בקיר, מוסקת מעט שמן הזית המבורך. אורו אינו סוטה ימינה ושמאלה, אלא הוא ישר כאור נוגה. עכשיו פה אמרתי, רגע, קודם כל אנחנו לא מגדירים את אלוקים, האלוקות אינה מוגדרת. אז רגע, המוסלמים כן מגדירים, יש להם הגדרה. אז דבר ראשון, עם כל זה שהם טוענים שלאל אחד, בסופו של דבר הם גם טוענים להגדרה. אללה הוא האור של השמיים והארץ, מכאן מתחיל הדימוי, הדימוי מתחיל עכשיו. דומה אורו למנורת דולח קבועה בקיר, אבל זה רק הדימוי, אבל מי הוא? הוא האור של השמיים והארץ. כשאני שמעתי את זה, אז אמרתי לו, תראה,
זה לא יכול להיות שזה האלוקים של התנ"ך. אמר לי, למה זה לא יכול להיות? אמרתי לו, כי תראה, קודם כל, לא, בתנ"ך לא קוראים לו אללה, יש לו שם אחר. אלוקים, זה לא אללה. דבר שני, כתוב שמה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני התהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוקים יהי אור, יהי אללה. למה? כי הוא האור של השמיים והארץ. אבל זו ההגדרה שלו. רק דומה אורו למנורת בדולח קבועה בקיר מוסקת את שם השמן הזית המברך. אבל אללה הוא האור של השמיים והארץ. אז, אבל האור של השמיים והארץ נברא ביום הראשון אצלנו. זאת אומרת, הוא, האלוהים שלנו ברא את אללה שלכם ביום הראשון. זאת אומרת, זה שמישהו בא וטוען לאחדות האל, עוד צריך להבין לאן הוא מגיע. הוא מגרד את ה... את, את האור, אוקיי, האור, אור אינסוף זה עדיין לא עצמותו התברך, רק מתפשטת ממנו. עדיין התחברות אולי כביכול לטובו, אבל לא לעצמותו. עצמותו היא נעלמה, היא אין בה שום הגדרה, ולהם יש הגדרה. ואין, אנחנו גם לא מדמים את אורו לכלום. וכל מה שאנחנו מדברים, מדברים לגמרי בדברים אחרים, לגמרי מדברים על ההנהגה ולא על עצמותו התברך, והם כן מדברים על עצמותו, ונותנים להגדרה, ומדמים את עצמותו לאור של השמיים, למנורת בדולח קבועה בקיר מוסקת מת שמן הזית המבורך. רק כדי שנוכל להבין, אני אומר את זה, אנחנו למעשה, יש פה בעיה למוסלמים, הם נאבקים על אמיתות הקוראן, על הנאבקים פה איתנו, לא, זה מלחמת דת, היא לא תיפסק כרגע, זה ייפסק עם ביאת משיח צדקנו, מסיבה אחת, כי פה, כי ברגע שלא יוברר, תובר האמת לאנושות, וברגע שהאמת לא תצא לאור, שהדת היהודית היא האמת האבסולוטית המוחלטת, ושבסופו של דבר, והלכו גויים לאורך ומלאכים לנוג הזכר, כמו שמר הנביא ישעיה, כן? עד יצא כנוג הצדקה וישועתה כלפיד יבער, עד שהאמת היהודית תתגלה בעולם, אור לגויים למעשה, עד שיוברר, תובר האמת לחלוטין. אני כתבתי ספר לפני יותר מ-10 שנים, ספר שנקרא בעולי קידר, ולמעשה אפילו קצת חששתי, אז פשוט שיניתי את השם, כתבתי לעצמי אפרים בן יוסף, אלו, כותב הספר, אבל בעצם זה אני. וכתבתי בגב הספר, כבר כתבתי שאין פתרון לסכסוך הערבי ישראלי. הוא לא פתיר על ידי פוליטיקה ועל ידי סתימה זמנית ועל ידי כל מיני הסכמים פוליטיים, כי מוחמד בעצמו, שהוא הרול מודל, הוא המודל לחיים האידיאליים של המוסלמים, לא משנה שהוא היה פדופיל וכולי, אבל כן, ולקח את עיישה כשהייתה בת 7, ושיחקה עוד עם בובות, ועוד לא, לא משנה, אני כבר לא נכנס לכל הזוועות של האסלאם, אבל זה לא פתיר מסיבה אחת, כיוון שבאמת המטרה שלהם היא שליהודים לא יהיה. זה שליהודים לא יהיו, שהיהודים לא יהיו. כי ברגע שהיהודים לא יהיו, אז הם כביכול, ברגע שליהודים לא יהיה, תהיה מדינה, אז פסו, הנבואות של אחרית הימים שכתובות בתנ"ך, ואתם הרי ישראל ענפיכם תיתנו, פריכם תישאו לעמי ישראל כי קרבו לבוא, הנבואות של אחרית הימים של השיבה, והם רוצים להוכיח שעם ישראל לא ראוי, והתבטלה הבטחה שעליה דיבר הנביא מוחמד, כי הם לא שמרו שבת, כי הם חטאו בעגל, כי הם מרדו באלוקים, ולכן אנחנו הטובים, באנו בחר השם. הם חייבים בגלל הגאווה הסרוכה של הלאום הערבי, ומידות פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, קודם כל פרא ואחרי זה אדם. זה כתוב על ישמעאל. כמו שאומר אברהם אבינו, אתם שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלחה עד כה ונשתווה ונשוב עליכם. אז למעשה, למי הוא אומר את זה? אומר את זה לאליעזר, ועבד אברהם ולישמעאל. אתם שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלחה עד כה ונשתווה ונשוב עליכם. הם לא יכולים לראות שום דבר בהר המוריה. זה רק יצחק רואה. הם רואים מהמור, הם לא רואים, ככה רואה החמור. אז אני כתבתי ככה. ספר זה סותר את השקר שבאסלאם, ומראה בעליל את הסתירות והפרדוקסים שבקוראן. הספר מוכיח ששיבת עם ישראל לארצו מגשימה את נבואות התנ"ך,
כמו גם את עצם קיומנו כאן בארץ ישראל, שמהווים סתירה תיאולוגית רבת משמעות עוצמתית לכל טענות או מסקנות הקוראן הטוען כי התנ"ך זויף וכי האסלאם החליף מכבר את היהדות. כמו כן, הניצחונות הישראלים במלחמות האחרונות מציבים את מאמני הקוראן במבוכה, כי לפי הקוראן הם תמיד ינצחו, אללה איתם. תלכו המאמינים, כך אומר מוחמד, וכותב, והם במבוכה, כי הם מפסידים עוד הפסד ועוד הפסד במלחמות ישראל. אז המלחמות והניצחונות הישראלים במלחמות האחרונות מציבים את מאמיני הקוראן במבוכה אמונית ממדרגה ראשונה, מפני שתרחיש כזה עומד בסתירה גמורה לנבואות הנביא מוחמד. וזה בעצם הנכבה, למה? מכיוון שמה זה הנכבה? במלחמת ששת הימים זה יותר הבושה, כך אומרת הדוקטורית עינת. היא אומרת שהבושה ש, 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 שהיהודים ניצחו אותם ושניצחו את כל מדינות ערב שמסביב ביחד, זה כזה אלבון שזה בעצם הנכבה. כן? מפני שתרחיש כזה עומד בסתירה גמורה לנבואת הנביא מוחמד, המפורשת בקוראן. לפיכך, עם עובדת קיומנו ובעיקר בארץ ישראל, לא יוכלו מאמיני האסלאם להשלים לעולם. אלא אם כן יבוא משיח צדקנו, ויוכיח את אמיתות, את אמיתות הדת היהודית, יוציא אותה לאור מהכוח אל הפועל, ואז והלכו גויים לאורך מלאכים לנוגע זרחך. ולמעשה, בימינו אלו, עקב כישלונה של ההסברה הישראלית בזירה הבינלאומית, זה נכתב לפני יותר מ-10 שנים. כמו כן, עקב הצלחתה של ההסתה הערבית נגד ישראל בעולם, עד כדי כך שאפילו האומות המאוחדות הפך להיות הבית של הפלסטינאים, וכל 30 שנים האחרונות ביקורת רק נגד מדינת ישראל כמדינת אפרטהייד כדי להסית להשמדתה או לכיליונה של מדינת ישראל, ישנה תחושה בקרב המאמינים המוסלמים כי הנה סוף סוף הגיעה שעת הכושר להקים מדינה פלסטינאית כשלב ביניים וכחלק מהמאבק הכולל של הליגה הערבית לחיסולה הסופי של העם היהודי. אולם נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. שומה עלינו לדעת כי חבל ארץ זה איננו דומה למקומות אחרים בעולם. השלום לא יבוא לחבל ארץ זה כל זמן שהבעיה הדתית הזאת לא תיפטר. אני זוכר שכשאני יצאתי מעזה בשנת 87, היינו חבורה של קצינים בתוך האוטו, בתוך רנו 4, ושם הטייסים, טייס 16, טייס דיפנדר, נווט ומכונן, ואני ישבתי שם גם כן, היה שם עוד, והם התחילו לדבר ביניהם על הסיסוך הרבי ישראלי, אם הוא פתיר או לא פתיר ומה הפתרונות, ואני ישבתי בשקט ולא דיברתי, הסתכלתי דרך החלון, ומספיק, מה שקרה בעזה כבר מספיק המם אותי, כבר חווינו חוויות לא נעימות שם, אחרי תקופה מאוד ארוכה שהיינו שם. באומר אל מוכתר, תלתין, אל ווחד, כיכר פלסטין, כיכר מדינה, כיכר הדייגים. ותוך כדי פתאום הם שואלים אותי, רואי שאני שותק, הם שואלים אותי, נו מה אתה אומר על הסכסוך הערבי ישראלי, הימין או השמאל הפוליטי? אמרתי, לא ימין ולא שמאל. זה לא, הפתרון של הבעיה הזאת לא ייפטר במישור הפוליטי, הוא ייפטר במישור שנוצרה הבעיה, לא בטיפול זמני פוליטי, והסכמים כמו, הרי מוחמד בסופו של דבר הפר את ההסכמים. חתם הסכם לעשר שנים עם יהודי חיבר כשהוא היה חלש. אבל כשהוא שנתיים אחרי זה, כשהוא ראה שהם שעננים והוא חשב שזאת שעת כושר לנצח אותם, הוא הפר את הברית. וכך למדים המוסלמים לעשות. אין אמונה בבריתות איתם. כי הבריתות איתם הם בדוגמה של מה שעשה מוחמד. כי הוא המופת, התורי שלהם, כן? הוא לא נאמן, לא אמין. אז למעשה הבעיה לא תיפטר, אלא בטיפול שורש, במקום שבו היא נוצרה, בלבל שבו היא נוצרה. היא נוצרה במישור הדתי, והיא בעיה דתית במקור שלה. האמת תורה דרכה, ההשגחה באה ללמד את האנושות כולה, מהי האמת התנכית. והניסיונות החילוניים הפוליטיים, המדיניים או הצבאיים, ייכשלו במזרח התיכון. אין מדובר בחבל ארץ רגיל, או בגבולות של מדינות אירופה,
אלא בבעיית שורש דתית שלא ניתן לפותרה בסתימה זמנית. אנו יהודים אמורים להאיר לעולם ולברר ולהוכיח תיאולוגית עבור האנושות כולה, לחזור לאמונת אבותינו, שלא תהיה להם פתחון פה, לשמור את השבת, לחזור לאמונת אבותינו ולהוציא מהכוח אל הפועל את האור היהודי לעולם ולברר את האמת בעולם עבור האנושות כולה, את האמת התנכית, רק באמצעות תפילות וריבוי הדעת בלבד, מלא ארץ דעה את השם כמיים לים מכסים, נוכל לנו לפתור את כל העולם ממלחמות. איך צורך ההשגחה הוא לברר, אך צורך ההשגחה הוא לברר ולמצות את הבירור הזה עבור האנושות כולה. ובלעדי זה, בלי הבירור הזה של מהי האמת, יצטרך העולם ללמוד זאת בדרך של סבב ומלחמות, שישובו לפקוד אותו מחדש כל פעם לאחר יישומם של הסתימות הזמניות, כן? שהן טובות רק לשעתן בלבן. אז עוד סתימה ועוד סתימה, ותשקוט הארץ 20 שנה, 30 שנה, ועוד מלחמה. הפתרון הוא פתרון שורש. הבעיה היא בעיה דתית. הכבוד הערבי קשור באסלאם, קשור בקוריאן ובאמונות שלהם. האמונות שהם פסקו את פסוקי החרב בכל העולם המוסלמי, למעט איזה מיעוטים בודדים באמירויות שהבינו שלפרש את הקוריאן על פי סחיח אל בוחרי, זה אומר להפוך את האסלאם לדת של חרב ולפסוק את פסוקי החרב ולא את פסוקי השלום. למעשה, אני רק אומר ש ב-570 לספירה נולד מוחמד, ב-610 לספירה כביכול הוא ראה במערה במכה, הייתה לו כביכול איזה, הוא שמע איזה קול במערה, הוא היה סבור בעצמו שמדובר בשטן, שהשטן דיבר איתו. ואז אשתו שהייתה יהודיה, הייתה גדולה ממנו ב-10 שנים, הייתה סוחרת יהודיה שהוא נשא אותה לאישה, היא אמרה לו, הוא עמד לקפוץ מהצוק, היא אמרה לו, לא, אל תקפוץ, אתה בן אדם טוב, זה כנראה המלאך גבריאל, זה לא, זה המלאך ג'יבריל. הוא השתכנע ממנה, תמיד היהודים אשמים. בסופו של דבר, הוא השתכנע ממנה שהוא בן אדם טוב, ושכנראה זה המלאך גבריאל וזה לא. ובאיזשהו שלב, אחרי שמוחמד בורח, בתקופת ההיגרה, 621, הוא בורח ממכה למדינה, ושם בהתחלה הוא שם אותו לשופט, כי הוא היה פרו-ישראלי עד לפני כן, הוא דיבר בשבח היהודים, שתשאלו את היהודים, הם יודעים הכל. תשאלו את היהודים, הם קיבלו את הספר, הם קיבלו את הקוריאן. כך הוא קרא לזה, הם קיבלו את הקוריאן. הם קיבלו את הספר, איזה ספר? לא דיבר על הקוריאן, הם קיבלו את התורה, לזה הוא קרא הקוריאן, למקרא. למקרא, כן? ולמעשה, כשהוא ברח משבט קוראיה שרדפו אותו בגלל שהם התפרנסו מכל העבודה זרה, שהוא נלחם בעבודה זרה שם במכה, הם קברו את הבנות שלהם בזה. היו שם איזה 360 סוגים של עבודות זרות והוא כביכול נלחם בהם, ואז הם רדפו אותו, ובהתחלה הם רצו שהוא יהיה הראש שלהם כדי שהוא, אוקיי, בוא נתפייס, אתה תהיה הראש, אתה תרוויח כספים, הוא לא הסכים, ואז הוא בורח בתקופת ההיגרה אל מדינה, ושם בהתחלה הוא פרו יהודי והוא מברר, הוא הופך להיות שופט בין השבטים הערבים לשבטים היהודים. באיזשהו שלב הוא רוצה לגייר את המאמינים שלו, הוא בא אל היהודים ואומר להם, תגיירו אותם ותתחתנו איתם. היהודים אומרים לו, אי אפשר, אלא אם כן הם יתגיירו בשלמות ויקיימו את כל תרי"ג מצוות, לא רק שבע מצוות בני נוח כמו שאתה רוצה. וכאן מוחמד מתחיל לכעוס עליהם, מה פתאום רק שבע מצוות בני נוח, למה אתם בולעים את האור לעצמכם, אתם לא נותנים. ואז הוא מחליט באל מדינה, במקום להמשיך להתפלל לכיוון ירושלים, אחרי שהם מתפללים עם המאמינים שלו שנה וחצי לכיוון ירושלים, ומאמין שאברהם אבינו עקד את יצחק בהר המוריה, הוא מחליט לשנות וליצור דת אוניברסלית לכל האנושות, כי היהודים בולים את האור לעצמם, ומכוון ומשנה את ההיסטוריה רטרואקטיבית, ומחליט שאברהם אבינו עקד את ישמעאל ולא את יצחק, לא בהר המוריה, אלא במכה, נא להתפעל למכה. ובאיזשהו שלב הוא טובח ביהודי חייבר אחרי שהוא מפר את ההסכמים איתם ורוצח שם את כל המשפחה של איישה ולוקח את הילדה הקטנה הזאת ועוד בדרכי פדופיליה היה איתה אחר כך.
למעשה, לא דמותו ולא מידותיו ולא הנהגתו ולא האמון שלו, ובוודאי לא, לא תורתו של, של מוחמד שנאמרה בנבואה בשגיאות אינסופיות, כמו למשל הטענה שדואל קרנן, אלכסנדר מוקדון, כך הוא קורא לו דואל קרנן, הגיע לקצה העולם וראה את השמש טובלת בבריכה של בוץ. מוחמד, צריך להיות ערבי בשביל זה, מה לעשות? טובלת בבריכה של בוץ. זה, לא יודע איך הם מקבלים, יכולים לקבל כזה דבר, אבל בסדר, זה מוחמד, הוא יכול להגיד הכל. הטענה שאנחנו יכולים, שהעם היהודי שלח את ידו ושינה, לא כאילו בגלל מוחמד, אבל למעשה כבר היו נוצרים שכבר 600 שנים לפני מוחמד כבר היה להם את התנ"ך שלנו, והם יכלו על כל שינוי לבוא בטענה, היהודים שינו, היהודים מזייפים, היהודים, והם לא עשו את זה, אלא התנ"ך שלהם זה כמו התנ"ך שלנו, הם רק פשוט הוסיפו את מתי, מרקוס, לוקה, ג'ון, את הברית החדשה מתחת, אבל השאירו את התנ"ך כפי שהוא, ולא טענו את הטענות המזויפות שלה, של טענות הזיוף של האסלאם. שאין להם בסיס, לא לגבי חטא העגל, וגם לא לגבי משפחת אמרם ומשה רבנו ומרים ואהרון וישו, שהוא כביכול אחיין של משה רבנו, בטעות חמורה ביותר, טעות היסטורית, וזה בנבואה. אז אפשר להבין מה הטיבה של אותה נבואה. יותר מזה, כאשר מוחמד חוזר אחר כך מאל-מדינה למכה, השבט קורייש, הוא מנסה להתפייס איתם, הוא נותן הרצאה, ובהרצאה שלו הוא משתף לאללה בנות, אל מנת וזה, הוא משתף בבנות, ואז המאמינים שלו שואלים, למה? מכיוון שבני שבט קורייש היו עובדי אלילים, הם האמינו שיש בנות לאללה. ואז שואלים אותו המאמינים שלו, אבל מה, איך אתה משתף? הוא אומר, לא, בלבל אותי השטן. בלבל אותך השטן. ואז הוא מתנצל ובא לומר, אין נביא, נביא ובלבל אותי השטן? אין נביא שהשטן לא בלבל אותו ולא נכנס לתוך גרונו ולא דיבר מתוך גרונו ובלבל אותו. אין נביא כזה. אז מה ההגדרה של נביא באסלאם? זה לא חייבים לשמוע בקולו, אולי באמת באותו רגע שהוא מדבר אלינו ונותן לנו איזשהו ציווי כלשהו, אז אולי השטן דיבר מתוך גרונו. אז למה שנשמע בקולו? אולי עכשיו עשבתי, אין כזה דבר ביהדות. יהדות, אנוכי אדרוש מאימו, כפי שכתוב בספר דברים, הנביא, נביא אמת שבא ואומר לנו מה שצריך לעשות, חייבים להישמע בקולו, ואם לא, הקדוש ברוך הוא דורש מאימו. למה? כיוון שרק הקדוש ברוך הוא מדבר מתוך גרונו. ולא כפי שמוחמד טוען, כי הגדרה שלהם לנבואה היא בכלל משהו אחר, היא בכלל לא נכונה. אולי באמת מוחמד צדק כשהוא אמר שהשטן התגלה לו ולא המלאך ג'יבריל. ובכלל בוא נשאל, האם אנחנו היהודים, כשמלאך מתגלה לאדם כלשהו, כמו למשל לדניאל, כשאיש חמודות שהתגלה אליו המלאך גבריאל, האם הוא נחשב לנביא? התשובה היא לא, זו לא הגדרה של נביא. הוא נחשב לחכם ולא נביא. נביא זה רק מי שדיבר עם אלוקים. חגי, זכריה ומלאכי דיברו עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא דיבר איתם. אז הם נביאים, והקדוש ברוך הוא לא טועה בכלום. ופה, דניאל מדבר עם המלאך גבריאל, בסדר, אז הוא נחשב לחכם, אבל לא נביא. אז בכלל ההגדרה של המוסלמים, בגלל שהוא דיבר עם ג'יבריל, עם המלאך ג'יבריל, ובכלל גם זה בספק, ואחרי ההחלטה ואחרי התלבטות, הוא מחליט מה שהוא מחליט, הרי הדברים אבסורדים. ולמעשה, הכבוד הערבי עומד פה, גם הפסיכולוגיה, כפי שאומרת דוקטור עינת, אומרת כך, היהודים היו כל הזמן בזויים ומושפלים במשך ההיסטוריה בארצות ערב. ויותר מזה, גם החלק הראשון של הקוריאן, שם היהודים לא יכולים להיות עם ריבונות. כך כותב מוחמד. הם צריכים להיות אזרחים סוג ב' או ג' ולהביא את הג'זיה, שזה מס גולגולת, לשליט המוסלמי. הם לא יכולים להיות עם ריבונות, כי הם בגדו בנביאים וכו' וכו' וכו'. אז למעשה זה שפתאום יש להם ריבונות, ופתאום הם שווים בין שווים, אז ההתנגדות היא אפילו פסיכולוגית, ברגע שבאים פתאום מיהודים, ואיך אמרת את זה דוקטור עינת, היא אומרת משהו מאוד יפה, היא אומרת, הרי מה מסמל את הגאווה הערבית?
רכיבה על סוס, והחרב ביד. פתאום באו אנשי השומר הצעיר ורכבו על סוס והחזיקו חרב. ואז פתאום מסתכלים על היהודונים האלה שעברו שואה ונרצחו והיו כל הזמן במשך אלפי אלפי שנים בגלות, מנסים להחזיר אותם פסיכולוגית למקומם הראוי להם, כביכול להיות, להביא את הג'זיה ולהיות אזרחים סוג ב' ולפי מה שכתוב בקוריאן וכולי. ויותר מזה, שחס וחלילה לא נבואות התנ"ך של אחרית הימים יתגשמו, ואז ייראה שהחלק הראשון של הקוריאן נכון, שאין באמת היהודים ואלוקים, למרות שהם חטאו, סלח להם ובעצם הוא לא עזב אותם, ואז הוא לא בחר בנו, אנחנו המוסלמים. יש פה סתירה תיאולוגית. עכשיו אני רוצה לומר, אוקיי, זה באים הנוצרים, אני כלום לא מדבר כרגע על הנוצרים הפרוטסטנטים, אני מדבר על הנוצרים הקתולים. אומרים, טוב, בוא ניתן, איך, מה עשיו עשה? עשיו, הרשע, כן, התחתן עם מחלת בת ישמעאל. כן, שורה שראות בנות כנען בעיני אביו, שולח את יעקב לארם נהריים, כן. אז הוא לוקח את מחלת בת ישמעאל לאישה, הוא מנסה להסיט את ישמעאל, למה? כי הוא רוצה להסיט את ישמעאל, חמיב, שירצח את יעקב, ואז הוא יוכל לרשת את יצחק. ואז הוא גם יהיה גואל אדם, והוא ירצח את חמיב, כי חמיב רצח את אחיו. ואז הוא יטול את ידיו והוא יהיה צדיק, כי הוא גם גואל אדם, והוא גם ירש את יצחק, והוא גם זה. הוא נותן לעשות את העבודה המלוכלכת למי? לישמעאל. אז באמת הנצרות הקתולית עם כל ה... שטוענת שאלוקים עזב את העם יהודי והוא זרק אותם לחושך החיצון, אני לא מדבר כאן על הנצרות הפרוטסטנטית כרגע, הם באמת שמאמינים ב-replacement of theology, שיש החלפה, שיש ברית אחת לאלוקים עם העם, עם המין האנושי. אז אלוקים זנח את העם היהודי, שלח אותם לחושך החיצון ובחר בגוף הכנסייה, ועכשיו מה שהם עושים זה, אוקיי, אז העם היהודי הוא עם בזוי, בוא ניתן לערבים לעשות את העבודה. אחר כך אנחנו נטפל בערבים. אז באמת, באמת אנחנו שומעים כל מיני מומחים שאפילו מופיעים עכשיו בפייסבוק, ולאו דווקא בענייני דת, אין להם שום קשר לענייני דת. הם נראים חילונים לחלוטין, שעושים פשוט אנליזה ואומרים, תראו, אמריקה וכן האיחוד האירופי, אל תחשבו שהם לא יכולים לחסל את איראן. אין להם שום בעיה לחסל את איראן, הם יכולים לחסל את איראן. אבל הם לא יעשו את זה עכשיו, הם לא ממהרים. קודם כל שאיראן תחסל את ישראל, אחרי זה כבר הם ידאגו לעצמם. זה החשבונות של עשיו. כי בסופו של דבר גם לעשיו יש בעיה. מה, העם היהודי הוא העם הנבחר, הוא חוזר לארצו, הקדוש ברוך הוא מגשים את נבואות השיבה, הרי יש לו זכות לריבונות, הרי הם צריכים להיות, איך אמר הנביא אוגוסטין, טורטוליון ואוריג'ן, הנביאים, אבות הכנסייה, שהעם היהודי צריך להישאר לעולם בגלות, ובדמו ובים סבלו הוא צריך להעיד על מה קורה למי שלא קיבל את ישו, עם מה שמו שם זכרו. אז הנה פתאום חוזרים לארצם, ופתאום יש להם ריבונות, ופתאום המשרד מתקבץ, ופתאום הנבואות וארץ ישראל, אחרי שהיא שממה אלפיים שנה, ושמעו עליה אויביכם, זאת הבטחה טובה, שהאויבים לא הצליחו להפריח את השממה. רק עם ישראל, רק לבנים שלה, היא תיתן את הפירות, והנה עם ישראל חוזר לארצו, וזה גם סתירה תיאולוגית גם עבור הנצרות. אז בסופו של דבר, הם צריכים להגיד, או שהיהודים לא הרגו את ישוע, או ש... אבל יש להם בעיה. אז הם אומרים, טוב, בוא ניתן לערבים לעשות את העבודה, בוא ניתן לה... יש הרי סכסוך בין האסלאם לבין היהודים. הם רודפים אותם, הם... איך חאג' אמין אל-חוסיין רוצה לחסל ולהמשיך את השואה, שעמלק רוצה לחסל את ישראל. יש עמלק בתוך האסלאם, אבל בוא ניתן לה ישמעאלים עם כל ה... בין אם רוצים... מדינה מהנהר ועד הירדן, מהנהר ועד הים, ובין אם הם רוצים לחסל את העם היהודי, ניתן להם לעשות את העבודה, אנחנו אחרי זה נחסל אותם. ומה אומר עמלק? עמלק אומר משהו אחר. עמלק אומר, טוב, בואו קודם כל נסכסך, כמו שכתוב ב-Moral on Dogma בשביל אלברט פייק, בואו נסכסך את הציונים ואת השלטון הישראלי עם האסלאם. נסכסך אותם. ואז, אחרי שנסכסך אותם, כן, תהיה מלחמה בין הנוצרים לבין המוסלמים כאן על ירושלים. נאשים את הדתות בפשעים נגד האנושות.
ואנחנו נקים את הסדר העולמי החדש, המלאק. אנחנו גם נחגוג, נבטל גם את הנצרות וגם את האסלאם וגם את היהדות. וזה טוב להם, הסכסוכים הללו, סכסוכי הדתות בין האסלאם לבין היהדות לבין הנצרות, מסיבה אחת, כיוון שבסופו של דבר, אם העם היהודי יחוסל, אז התנ"ך יבוטל, כי בעצם התנ"ך מבטיח את ההישרדות של העם היהודי לנצח. נצח ישראל לא ישקר ולנחם, כאילו אדם הוא להנחם. ממילא, התנ"ך יהיה מבוטל, אז הם יוכלו להקים את הדת הלוסיפריאנית שלהם כדת עולמית. זה מה שהם חושבים. אבל למעשה, צריך להבין עוד דבר אחד, יש עוד קליפה אחת, קליפת הערב רב, והיא קליפה שנמצאת בתוכנו. אנשים שבאמת הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, למרות שהם נמצאים פה ונקרא מתקרעים יהודים, והגאון מווילנה כבר אמר לנו שלמעשה באחרית הימים אנחנו נהיה נתונים בארץ ישראל תחת שלטון הערב רב, ומי שלא יילחם בשלטון הערב רב, אז עדיף לו שלא יצא לאוויר העולם ונהפכה שלייתו על פניו. כי זה עיקר המלחמה, כי הם בסופו של דבר מסייעים לעמלק, בין אם זה בהשמדתו של העם היהודי, ובין אם זה בהשמדתה של היהדות, וליצור מזרח תיכון חדש וסדר עולמי חדש. מסיבה אחת, כי הם הולכים אחרי הכוח, ונראה להם שמה שהולך לקרוא פה זה, לפי התהליכים העולמיים, זה ממשלה עולמית אחת, ודת עולמית אחת, וצבא אחד, ויש לזה הרבה יותר כוח מאשר למדינה קטנה. בוא, גם עכשיו העם היהודי נרדף בכל אופן, ואנחנו נרדפים על יהדותנו ועל זהותנו היהודית, אבל אם יחוסל העם היהודי ולא תהיה זהות יהודית, אז אנחנו הבודדים, האליטות, שנתברגנו בתוך הפרימסון, המסונים, וכל המסדרים למיניהם של האילומינטי וכולי, אבל אנחנו כבודדים כבר לא ישייכו אותנו לאיזה קבוצה אתנית, כי היהדות נמחקה, או בגלל מזרח תיכון חדש ושנבולל את העם היהודי על ידי זה שנכניס לפה זרים, או נבולל את העם היהודי במלחמת תרבות, או שהעם היהודי ימחק, ואז פשוט מאוד אנחנו נהיה הבודדים, האליטות הללו שהתברגו, הנאורים, לא יודע, זה בית המשפט העליון, או זה כל מיני נאורים למיניהם שהשם ישמור, שסבורים שהם נאורים, נתברג בתוך העולם הגדול של הסדר העולמי החדש, ונתפוס את מקומנו שם, כי זה העתיד. למעשה יש תוכנית אחרת, תוכנית של הקדוש ברוך הוא. וכן, הסדר האלוקי החדש עומד לצאת מהכוח אל הפועל. ואז ידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ומלא הארץ דעה את השם כמה אלה נכסים. ואנחנו בפתחה של הגאולה. ובאמת באמת הסכסוכים האלה בין הנצרות לאסלאם, ליהדות, לעמלק, והערב רב שבתוכנו שמהווה גיס חמישי ומסייע לעמלק, או כתות האחרות למחוק את הזהות היהודית, או לעמלק למחוק את היהדות, ולכן יש לו פה הרבה פרדוקסים, הרבה החלטות של בית המשפט העליון, שאנחנו פשוט רואים, לא מבינים איזה מין החלטות נגד היהדות, נגד חיילים, נגד העם היהודי, נגד הזהות היהודית, ולא מבינים איפה זה בא. זה נובע מבגידה, זה נובע מבגידה בזהות היהודית, בעם היהודי, בקיומו הפיזי והרוחני. והעם הזה צריך להתעורר, צריך להבין שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. בואו נחזור בתשובה שלא ניתן חרב פיפיות בידיהם של לא של המוסלמים ולא של הנוצרים. אלוקים לא עזב את העם היהודי. ושהעם היהודי כן ראוי לגאולה, לשמירת שבת. וחזרה מכל העבודות זרות למיניהם, ומכל הכפירה בקודשי ישראל. נשוב לאבא שבשמיים שמחכה לנו אלפי שנים, שנשוב אליו, כן, כדי שיגאל אותנו. מי אל כמוך נושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו, לא יחזיק לעד אפו כי חפץ חסד הוא ישוב ורחמנו, יכבוש אבונותינו, תשליך מצולות ים כל חטותם, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מקדם, כך מסיים הנביא מלאכי את ספרו, וכך נחתם את הנבואה בישראל עד שתתחדש. תודה רבה לכם.